שלום כולם, היום אני רוצה לעשות לכם נערבב ונבקש ממשתתף שיגיד לי סטופ, אוקיי? אני יכול להראות לכם קלפים רגילים לגמרי. אוקיי, תגיד לי סטופ פה, תקל, יכולה. אוקיי, נשים אותו פה. אני רוצה להוציא שתי קלפים רנדומליים מהאמצע, והקלפים האלה זה 2 טילטן, 3 טילטן. נשים אותם בצורה כזאת שתדע שזה הקלף שלך, זה הקלף, זה הקלף שלך. אז שני הקלפים האלה מאוד אוהבים, ואז אמרתי תוציא את הקלף האחרון. 5 עלי יצא, בסדר, זה הקלפים שצריך. 3 קלפים רנדומליים. ניקח את הקלף שלך, נשים אותו פה ונסגור. אני הולכת להעביר את הקלפים ואני אראות לך שהם 4 קלפים רגילים לכל דבר. נעשה את זה עוד פעם, נעביר 4 קלפים, נראה לך 4, פעם שלישית, נראה לך 4 קלפים. אוקיי, מהרגע שהיה לנו 4 קלפים, גם הגיע לראות אותם. 3 טילטן, 2 טילטן, 5 עלה, 3 טילטן. אז כאילו, אתם חשבתם שהקלף שלכם פה, אבל הוא בכלל לא. כי הקלף שלכם זה לא זה. זה גם לא זה. זה גם לא זה. זה גם לא זה. אז הקלף שלכם אפשר לדעת שהוא לא פה. ניקח עוד 4 קלפים. 1, 6, 3, 4. נראה לכם אותם. ג'וקר. לא. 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 אז גם ב4 האלה הקלף שלך לא נמצא. גם לא פה, גם לא פה. אז אני אראה לך, זה לא, זה שתדעו, זה 9 עלה, טילטן, מלכה טילטן, הקלף שלכם פשוט נעלם מהחפיסה. אם אני אעשה את זה קצת יותר מהר, גם ככה אתם לא תראו את הקלף. ויותר מהר בשביל שתוכלו את זה. הקלף שלכם לא נמצא פה. אוקיי, באמת שהקלף שלכם לא היה נמצא פה כל הזמן הזה. להגיד לכם איפה הקלף הזה היה כל הזמן? לגלות? עכשיו תגלו. ורציתם לגלות, אז הקלף שלכם לא פה. אז רואים את הדבר האדום הזה? פה? ממש. כאן, פה למטה יש דבר אדום. וזאת, למען נעשה כפפה רגילה, 2 כיוונים. ובתוך הכפפה הזאת יש קלף. והקלף הזה הוא קלף שלכם. אז איך עשיתי אותו? את הכסף. כל הזמן הזה הייתה לי פה כפפה שאתם לא שמתם לב. בכלל ככה לצד השני. אני שמתי אותה מעל ספר. בשביל שיראו אותה, בשביל שאף אחד לא יקרה. ונתתם למשתתף לבחור קלף. נגיד הוא בחר את הקלף הזה. 9 יהלום הוא בחר. נגיד. מהרגע הזה, את 9 יהלום. מה אני עושה איתו? אני שמתי אותו בצורה כזאת. תראו.
את הקלף שלו שמתי פה, אחרי זה ביקשתי ממנו להגיד לי סטופ, נגיד 1, 2 הוא אמר לי על שני אלה, ואז הוא ערבב את הקלפים, אמרתי לו, והקלף האחרון הוא פשוט לקח אותו. ואצל השלושה קלפים רנדומליים, ושפה יש את הקלף שלו. בצורה כזאת אתם הייתם מכניסים אותו לפה, למקום לא ראשון, לא שני, אלא שלישי. שלנו. ואז עשיתי את הדבר הזה. העברתי 4 קלפים, והעברתי את הקלף שלו להיות אחרון. ואז הסתכלתי והראיתי להם כאילו, ואז בשביל לדעת איפה הוא. ואז הוא היה אחרון. אני הסתכלתי, אתם לא, אבל באמת היה ככה. אחרי זה עשיתי אותו דבר עוד פעם, והראיתי להם שיש 4 קלפים, אבל באמת ראיתי איפה הוא נמצא, הוא נמצא פה. 3 פעמים עושים והוא חוזר לאותו מקום. והוא חזר לאותו מקום. שלישי, 1, 2, 3. מהרגע הזה אני פשוט העברתי אותו למעלה. ואז הראיתי למשתתף רגע, ואז העברתי אותו להיות שלישי, 1, 2, פה שלישי למטה. ועשיתי את אותו דבר, הראיתי לו, ועשיתי אותו דבר, 1, 2, 3, 4. והוא לא ראה את הקלף, אבל איפה היה הקלף? פה, למטה. אחרון. ראשונים עושים ככה. אחרון. ואז מה עשיתי? אני אמרתי לו, הראיתי לו, 1, הבאתי את הקלף שלו למטה, 2, 3, 4. מהרגע הזה הראיתי לו שהקלף שלו לא נמצא פה, שמתי. אבל הקלף שלו היה האחרון. ואז ככה נתתי לו לערבב, והראיתי לו את כל החפיסה, בלה בלה בלה. הוא גם לא פה, הוא גם לא פה, ואז עשיתי קלף, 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 עד שהעברתי את כל החפיסה הזאת. תמיד הקלף שלו היה האחרון עכשיו. מהרגע הזה אני פשוט העלמתי אותו מהחפיסה לכפפה. בכפפה עכשיו כלום. אבל איך עשיתי את זה? איך אני העברתי את הקלף? אז זה פשוט ממש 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 פשוט. הכפפה, כל מה שהיא עושה זה כלום. שמים אותה בצד, את החבילה פה. אז זה תשאיר במקום. בכפפה לא היה שום דבר. להראות לכם? כלום. וזה אומר שהיא ריקה. ופה הקלף האחרון היה קלף. ואז בדבר כזה מהיר אני לקחתי את הקלף. אתם לא רואים אותו, אבל הוא פה. ואז עשיתי ככה. ואז כשהוא עברתי את היד, הראיתי להם כפפה. הכנסתי את הקלף, ואמרתי להם ידיים ריקות, כפפה, כפפה. ואז 3, 4. ואז רגע, שזה ייפול. נפל איזה קלף. ולפתע זה הקלף שלהם. ביי!